טוב, אז באמת כאן שני שירים, זה אגב, הארי בלפונטה עשה את זה לפניו. כשהיינו בתנועה, ברחובות ומקומות אחרים, היו בתנועות שרים ושרים, יש חור, בדלי סורי ביילה, סורי ביילה, אתם זוכרים מישהו אחר? שיר עם ביידיש. איך השיר הזה התגלגל להארי בלפונטה ולמרים מקיבר, זמרית העצומה של דרום אמריקה, של דרום אפריקה, הם שרו את השיר הזה באנגלית, ומצחיק שהשיר שאנחנו שרנו בתנועה, בתרגום ביידיש לעברית, אחר כך אני, כששמעתי את בלפונטה ומרים מקיבר, שרים אותו באנגלית, תרגמתי אותו מחדש לעברית, הוא הפך לשיר תימני לגמרי, ששר אותו, יש חור בדלי, ואנחנו, מה, נשאיר את זה דואט? כן. נשאיר את זה בדואט, אוקיי, טוב, אז הנה השורשים ה... יוסי בנאי ויונה אתרי. הבחורים שרים עם דן, והבחורות שרים עם... יש חור בדלי, בדלי נעיון, יש חור בדלי, בדלי יש חור. הקש הוא ארוך קצת, הביתי נעיון, הקש הוא ארוך, תני לי עצה. אה, לא לאט ככה תראה. כוסר אותו יאי יסף, יאי יסף, יאי יסף. כוסר אותו יאי יסף, יאי יסף. כוסר אותו. הגרזן, הביתי אופירה, הגרזן, איננו מושחת. דן, תראה ככה תעשה. תשחיד אותו! אתם לא יהיה את דן דן דן? תשחיד אותו דני, תשחיד אותו. חוכמה גדולה, אבל במלך שחיד אותו תגידי. Thank you.